בעיקרון אני הייתי שליח ולא ראיתי אופק. עובד, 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 ומה הלאה. עשיתי הרבה קורסים של התפתחות אישית ולא היו תוצאות. המצב היום זה שיש לי מוקד מחירות, יש לי 18 עמדות של נציגים, אני משווק מורשה של נטוויז'ן ובעתיד גם אני מתפתח לעוד חברות. לפני שהקנתי את המוקד הייתי מרוויח בסביבות 10,000 בחודש, בזכות זה שהייתי עובד גם בתור שכיר בבוקר, ובערב היה לי פרויקטים בזכות הקורס של אלי שביט. יש הרבה תובנות שקיבלתי עם הקורס, אבל העיקריות שבהם הם ללמוד מאחרים, לוותר על האגו שלך ולדעת לנהל צוות. הקורס הזה הוא קצר וקולע. אתה מקבל את התכנים ואתה ישר לומד מהם. בלי התברברויות בדרך. שווה כל שקל. אלי, תודה רבה. כל פעם שהייתי צריך עזרה, ענית לי על התשובות בצורה חדה וקולעת. תודה רבה. כל מי שחושב שזה לא אמיתי, אתם יכולים לראות שזה אמיתי. חבל על הזמן שלכם, תלמדו כמה שיותר מהר, התוצאות יגיעו יותר מהר. בהצלחה.